זר לא יבין זאת. הסיבות הן אישיות, בריאותיות, קצת מורכבות, והן לא מאפשרות לי לתת את ה-100% הנדרש לתפקיד. הגוף שלי ביקש מנוחה, ולא פחות חשוב, גם הנפש. אין מספיק דיו בעולם כדי לתאר את האהבה שלי אליכם. קיבלתם אותי כמו שאני מהשנייה הראשונה, והייתם שם ותמכתם ביד השנייה האחרונה. ליד אי אסיר, תודה. העיר, המועדון ואוהדי הקבוצה הרימו אותי במקום הכי נמוך, ודחפו אותי למעלה. נשאר רק לקוות שסגרתי לכם אפילו במעט את החור בלב. נשאר האוהד הכי שרוף של הקבוצה כמו שתמיד הייתי. מהימים הראשונים שלי בבאסל מלבד לימים האחרונים בטרנר. אדום לנצח. אני גם מבטיח שבקרוב אגיע, אני אקרב מכם כמו שצריך. כמו שמגיע לכם. כל מה שנותר לנו לעשות זה להיות חיוביים, להיות שמחים, לעבוד קשה. לא לקחת את עצמנו יותר מדי ברצינות. להיות כנים, לפתוח את הלב ולהאמין שהדבר הנכון יקרה. תודה רבה.